לראות אותי יושב אפילו שנייה. מה, מושקימה. כלים בבקשה? כלים. אין כזה הרבה. איך אין כזה הרבה? תמיד אין כזה הרבה. יאללה, בסדר. נלך לשטוף כלים. שלום לכולם, לי קוראים רחל גוטמן. אני לדבר איתו על השינויים שצפויים לו בגוף, לדבר על כל התהליכים, על התמודדויות שיהיה לו. לכתחילה זה נכון צפוי שזו תהיה שיחה של אבא עם הבן. ואם הוא רוצה שיחה בבית, מצוין. שאבא ידבר איתו, שיסביר לו, שישבת או שישבת. כן, הכל טוב. יציב, חזק ואמיתי. אני מבקשת ממך, אל תפספסי את הילד שלך. הוא צריך אותך, הוא צריך את הבית, הוא צריך את המקום היציב, גם אם נראה לך שהוא עכשיו עסוק בלשלוח קוצים ולריב ולשבור גבולות. את רוצה שהילד שלך, גם בגיל מבוגר יותר, ימשיך לראות בבית ובך ובהורים שלו את המקום הכי יציב, הכי בטוח שיש. לומד. טלפון? כן, עומד בטלפון. דרך הבית. צריכה לראות גם כן. דברים חשובים.